אלפי קשישים ובעלי מוגבלויות בישראל המרותקים לביתם אינם יכולים להגיע לרופא השיניים. סבא, איך הצלחת ללכת לרופא שיניים? מתוק שלי, סבא לא הלך לרופא שיניים. רופא השיניים הגיע לסבא הביתה. חדש ביד שרה, מרפאת שיניים ניידת עד הבית. לפרטים, ייכנסו לאתר יד שרה או התקשרו כוכבית 6444. יד שרה, מכל הלב.